אנחנו נמצאים על יד עץ פרי שהבאנו אותו ממדבר קלהרי. הבושמנים אוכלים אותו, אוהבים אותו, הוא נקרא תפוז קופים. למה קופים? כי הקליפה שלו היא 3-5 מילימטר, צריך לשבור אותה כדי לאכול את הבשר שלו. הבשר של הפרי יש לו טעם כמו תערובת בין בננה, תפוז ומישמיש עם ריח של תבלין ציפורן. הנה לפניכם הפרי, הוא יהיה מוכן באביב. לוקח יותר מ-13 חודש מפרח לפרי בשל. כשהוא מבשיל הוא יכול ליפול על הרצפה, יש לו צבע של תפוז, והטעם זה כפי שאמרתי לכם, כאילו מישהו ערבב במיקסר תפוז, מישמיש ובננה. תפוז קופים ממדבר קלהרי. הנה הוא פה לפניכם, לא לגעת בית, לא לגעת בפירות.